לכם. שמי ורדה פורת ואני רוצה מאוד לשתף ולספר לכם מה זה עבורי בית. מה זה עבורי בית? בית עבורי זה מקום שאני יכולה ליצור. אני אספר לכם שלפני כמה שנים טובות, את היצירת הפאר שלי, קלפי שאלת השאלות שהוצאתי לאור, עשיתי אותו בתוך הבית. כל היצירה הייתה בתוך הבית. זה מקום, בית בשבילי זה מקום שמחבר בין אנשים בתוך המשפחה, שיש בו הרבה פינות, יש סלון שממש כיף לשבת. מאוד חשוב לי שבבית יהיה הרבה מאוד אור. בפינת העבודה, לא חייב, לי אין חדר עבודה, אבל יש לי פינה מקסימה שאני יכולה לשבת עם המחשב ולהתרכז, ובמטבח יש לי איזושהי פינה מאוד אינטימית שיכולים לשבת 2-3 אנשים, ומאוד חשוב לי שבסלון תהיה אווירה של חיבור, כי דרך הקלפים האלה תמיד אפשר להתחבר. ובכלל חיבור במשפחה זה הדבר הכי טוב, ומה שעוד חשוב לי זה שכל האורחים שנכנסים לבית ירגישו בבית. זה מה שעבורי בית. אז תודה רבה לכם. תודה רבה ורדה.